שקלים, זה הסכום שהכניס את תיירות המרפא לבתי החולים בישראל ב-2012. למרות ההכנסות השמנות, הוויכוח סביב ענף התיירות של המרפא הולך ומתחמם, ואפילו ועדה מיוחדת שהוקמה במשרד הבריאות לבדיקת הנושא לא הצליחה להגיע להסכמה. חלק מחברי הוועדה סבורים שתיירות המרפא היא מקור הכנסה חשוב לבתי החולים, ויש לשמור עליה ואף להרחיב אותה, ולעומתם היו מי שבוועדה שחשבו שהטיפול בחולים זרים בא על חשבון הטיפול באזרחי ישראל, ויש לצמצמו ככל האפשר, אם לא לבטלו לגמרי. אני רוצה להגיד בוקר טוב לדניאל למברג, בעליה של חברה לתיירות מרפא. שאלה ישירה, קודם כל תודה רבה שהגעת, בוקר טוב, שאלה ישירה לחלוטין. זה לא בא על חשבון החולה הישראלי? לא, לא. אני אתן לך דוגמה, אני אתחיל מדוגמה. בית החולים אולי הגדול ביותר מבחינת היקף הטיפול בחולים מחול הוא תל השומר. לפי נתונים רשמיים, החולים מחול מהווים בסך הכל כאחוז מכלל תזרים החולים, אם אפשר להגיד בצורה כזאת, החולים העוברים בשערי אותו בית החולים, כאשר לעומת זאת, לפי נתונים רשמיים, הם מכניסים כ-6% לתקציב. זה דבר אחד. כלומר, אנחנו כבר מדברים על אחוז אחד בלבד מתוך כל החולים. שבעצם מניב הרבה יותר הכנסות מאשר... מאשר התפוסה שהוא גורם מצד אחד. מצד שני, אנחנו גם יודעים שבתי החולים הציבוריים, למעשה כל המכונים והמרפאות מפסיקים לעבוד אחר הצהריים. ואלה השעות, וזה נקרא בשפה המקצועית ססיות, אלה השעות שבהם מקבלים את התיירים הרפואיים, עושים להם בדיקות, עושים להם CT, MRI, ניתוחים. אוקיי? וזה לא מתנגש, זה לא מתנגש עם חולים ישראלים, ומעבר לכך, כאשר יש ניתוח דחוף של חולה ישראלי או כל טיפול דחוף אחר, כמובן שהקדימות היא קודם כל משיקולים רפואיים ולא מכל סיבה אחרת. כמובן. לא, תסלח לי, אין לי נתונים, אבל מה שהוא אומר, ואני אין לי בעיה עם עניי עירך הקודמים ברוב הדברים, אבל אם זה לא פוגע בחולים שלנו, ואם זה מגביר את היכולת התקציבית של בית החולים להתמודד, אני כרגע עם מה שיש לי, הנתונים המוגבלים, זה נשמע שלא מפריע לי. אני חי עם זה בשלום. לי קצת מוזר איך בתי החולים עוד עומדים, כשלא עומדים בעומס הקיים, הנוכחי, מצליחים עוד לקבל אנשים מחול כדי לטפל בהם. דווקא בגלל זה, לוסי, דווקא בגלל זה, אני חושבת שבתל השומר בשנה החולפת היה רווח נקי של 10 מיליון רק מרפואה. מתיירות מרפא. אני לא עד כדי כך שולט בנתונים, אבל מאוד חשוב. עכשיו, מדברים איתך על אחוזים כל כך נמוכים שתיירות המרפא מהווה מכלל השירותים שבית החולים נותן. הסכומים שמשולמים הם מאוד מאוד גבוהים. אני חושבת שהאנטגוניזם שקיים הוא בגלל אותה כתבת תחקיר ששודרה בעובדה, בגלל כל מיני עשבים שוטים שאומרים, הנה תייר, אני אקח ממנו. זאתי שאני צריך לנתח, לא נורא, הקדימות צריכה להיות קדימות לפי אמות מידה רפואיות. זה לא משנה אם יש לי תייר מאוזבקיסטן או ישראלי, הקדימות צריכה להיות לפי אמות מידה רפואיות. מבחינתי לא צריכה להיות שום בעיה, בסך הכל אני מרחיבה את קהל הפונים לבית החולים, אבל מקבלת הרבה יותר ממה שהייתי מקבלת. גם מבחינתי תדמית אני חושבת שזה מקום... אני רוצה להגיד שיש משהו... למדינת ישראל, אני מסיימת, לענף הרפואה בישראל הוא עשה את שמו בכל העולם, בכל מיני, בתחומים מסוימים, אוקיי? אני לא אגיד עכשיו באופן כללי. באמת שאין עם זה בעיה, לא צריכה להיות בעיה. אנחנו אמורים לברך על כך כל עוד אין גועל נפש מתחת לשולחן, ובטח ובטח על רקע מה שקרה בהדסה. אני רוצה להגיד גם מעבר לזה שיש משהו בתיירות, שאתה מדבר על תיירות מרפא, אוקיי? אז יש כאלה, נגיד בחול, שאנשים נוסעים לחמי ולבדן בדן ולכל מיני כאלה וזה, ומגיעים הנה לים המלח. זאת אומרת, אני שנייה מרחיקה את זה מבית חולים בכוונה. לכן קראנו לעצמנו תיירות רפואית, זה לא מרפא, כזה מבלבל. אני בכוונה מרחיקה את זה שנייה מבית חולים, כי אני אומרת, יש משהו בזה שאתה מגיע ומכניס כסף לתוך הארץ, ויש תיירות, ודבר שני, שיש שם איזשהו, באיזשהו אופן, משהו שאנחנו יכולים לייצא חוץ, אז יש משהו בזה שאתה אומר, יש רופאים טובים, כדי שרפואה טובה, זה כמו שאני אומרת שצריך להשקיע בקולנוע או בתיאטרון, ואז אתה יוצא החוצה, ויש לך דגל אחר לישראל, חוץ מהתמונות הנוראיות האלה. והפעם זה הון אנושי, ולא איזה... לא ניתן לך לצאת מפה ככה, בזון. לא חשבתי, לא. אני נראה לי שיש פה קצת חוסר הבנה. אני אגיד לך מה קורה. מערכת הבריאות הישראלית,
זה הדבר הכי מעוות בעולם בערך. יש פה חוק ביטוח בריאות ממלכתי שמכריח את כולם להכניס סכומי עתק. אתם מדברים 10 מיליון שקל לצלם שומר בשנה? מה זה? זה, מילי, זה בית חולים שמנהל מיליארדים. זה שוב פסיק, אני אומר לך. 10 מיליון שאמרתי זה בדולרים. פסיק, גם 10 מיליון דולר. זה פסיק לעומת המספרים שמתגלגלים בתל השומר. זה מוסדות שמתוקצבים על ידי מדינת ישראל, אנחנו משלמים עליהם בזה. ואז, איכשהו פתאום יש מקום. פתאום יש מקום, פתאום אין מספיק, יש מקום בערב, ה-MRI יכול לעבוד. אז למה לא מכניסים אנשים אחרים? למה אני צריך לקנות את מכשיר ה-MRI? אם בעתיד לדבר עכשיו. למה? לא, כי דיברתי ושתקתי, כן? למה אני צריך לשלם? ביטוח משלים, כי יש חוק ביטוח בריאות ממלכתי, שאני משלים, פלוס יש לי ביטוח פרטי, ועשו עכשיו סקרים הזויים, כאילו, על עשרות אחוזים, אני לא יודע את המספר בדיוק, של תושבים, לא עשירים גדולים, כולם שמים כסף בביטוח פרטי. למה? אבל יש מקום וזה, אני חושב שזה תקלה. עכשיו, אם אני הייתי הולך לשורש העניין, הייתי מבטל את כל החוק ביטוח בריאות ממלכתי הזה, שזה פרסה אחת גדולה, כי הרי זה בדיחה. אבל אנחנו לא יכולים לבטח אותו, כי כבר עשינו את הצרה הזאת. אני לא מבין למה נותנים לבית חולים שהוא ממומן בכספי ציבור, שמישהו שם בערב, וזה שני מנתחים על חשבוננו, כן? והם יעשו, אתם רוצים לעשות ביטוח, רוצים לעשות רפואה פרטית, יש שוק לזה? תקימו בתי חולים פרטיים. יש כמה בתי חולים פרטיים שעושים הרבה מאוד כסף, מצליחים. שום משאב של המדינה לא צריך להשתמש. כמעט כל מה שאמרת נכון, קודם כל. אני מסכים איתך לגמרי ביחס למצב של המערכת הבריאות הישראלית. הבעיה היא שהתיירות הרפואית לא קשורה לזה. עכשיו, אתה אומר רפואה פרטית? לא. אותם. לא, לא, בבקשה. יש שימוש בהם. לא, לא, תן לי, אני אקשבתי לך עד הסוף. יש לך איזה מסכן שאין לו ביטוח משלים אפילו, והוא מחכה 3 חודשים ל-MRI, ובא איזה תם, הוא אוזבקיסטן, והוא ב-2 בלילה עושים לו בדיקה. אתה יודע כמה התייר מאוזבקיסטן משלם על ה-MRI הזה? אבל זה משהו אחר. עדיין זה גוש. וזה נכנס לקופה. זה נכנס לקופה. זה נכנס. 10 מיליון דולר האלה, כן, 10 מיליון דולר האלה שתל השומר הרוויח, יש את זה 100 מיליון דולר שהרוויחו חברות. דן, זה לא באותו נתונים. רגע, אני רוצה לקבל נתונים. בוא נקבל נתונים. כמה תייר, בעצם, כמה זה משתלם, כמה זה עסק בעצם משתלם, כמה תיירים משלמים כדי להגיע לפה? למשל, לבדיקת MRI. זה תלוי מאוד. קודם כל, בדיקת MRI, יש את תעריף משרד, לגבי בתי החולים הציבוריים, יש את תעריף משרד הבריאות, שהוא פתוח לעיון הציבור. תלוי, זה שוב, זה נע בסביבות $1,000-$1,500 ל-MRI. לבדיקת MRI. בדיקת MRI. כאשר מבצעים אותה בבית חולים ציבורי, זה נכנס לקופת המדינה. ולכן זה בסדר לפתוח ב-2 בלילה ולעשות $1,500. לא, לא. הכסף הזה, זה לא באותו. אני הופעתי בפני הוועדה. כשאת הולכת לבצע MRI בחינם, זה לא בחינם. ברור שזה לא בחינם. קופת המדינה משלמת לבית החולים. ואני משלמת כל חודש. נכון, גם אתם. קופות חולים משלמות על זה הרבה פחות, תאמין לי. קופות חולים משלמות כי הם כמויות הרבה יותר גדולות. אני הופעתי בפני הוועדה של יוג'ין קנדל, אני חייב להגיד לך. וכאשר אמרנו שם, רבותיי, אתם יודעים מה? אמרנו, בואו נגזים. אנחנו לא נפנה חולים למערכת הציבורית. יש לנו מספיק רפואה פרטית בארץ. יש לנו את בית חולים אסותא, יש לנו כל מיני... יש לנו את הרצליה מדיקל סנטר, יש לנו עוד מכונים וכל מיני גופים קטנים יותר. ואז אמרו לנו, ומה, ואתם תמנעו את ההכנסות האלה מהמערכת הציבורית? מערכת. אמרנו, המערכת זה של הרופאים, אתה לא מבין מה קורה? הרופא הרבה יותר נוח לו. הרופא במערכת הציבורית לא מקבל את זה לכיס שלו. אל תדאג. ואם כן זה עובר הפלילי. אל תדאג, הרופא יכול ללכת אחרי שסיים את העבודה ב-5 אחר התהריים, ייסע לעשות המרפליה ויעשה שם את הטיפול וירוויח כמה שהוא רוצה. שאלה, בבקשה. הרפואה הרוסית. כן. כדי לדעת, הנהירה לפה נובעת מכך שהרפואה הרוסית במצב לא טוב? אין ציוד. הבעיה היא לא של ציוד. טוב, זו שאלה קצת פילוסופית, אבל הבעיה היא של יחס, קודם כל. הצורה שבה מתייחסים שם לחולים. כמו... היעדר מערכת רפואית ככזאת. את לא רוצה לדעת. אתם לא רוצים לדעת, רבותיי, ובואו לא, באמת, זאת מיטה חולה עד כדי כך ויותר ממה שאתה חושב. אוקיי? כי כל הזמן כשאומרים לי בתור, ברעיונות, בפורמים מהסוג הזה, תספר לנו איזה מקרה כזה, איזה סיפור זוועתי שקרה פה בארץ, אני אומר, רבותיי, את רוב הסיפורים הזוועתיים אנחנו שומעים משם, לא מפה, לכן אנחנו מקבלים כאן. עכשיו, מה שכן, מה שחשוב מאוד הוא, ונשמע פה מיותר מבעל אמרה, כן? את אמרת שמדובר כאן בענף ייצוא. כן. ואני אומר שאנחנו, וגם, כן.
אנחנו מדברים כאן על שגרירים של רצון טוב שאנחנו מייצרים. אנשים שנוצרת להם פסיקה. אנשים שמפקידים בידינו, בידי היהודים. לא צריך בנימה אופטימית. לא, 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 לא. בנימה ובנימה אופטימית. נכון, זכות לעשות לעדכוני חדשות. דניאל, תודה רבה רבה שהגעת אלינו הבוקר. תודה, לוסי. קצת פרסטיג' לא יזיק לנו בחול. לא, דניאל? כן, כן. לכן אנחנו קמנו את האגודה כדי לשפר את רמת השירותים. אנחנו עושים אלה.